שלום לך, יורם דורי. שלום רב. אתה יועץ פוליטי, ואנחנו עושים שיחות יומיות. אנחנו רואים שהמסע ומתן הקואליציוני עוד לא סגור. מן הסתם ייסגר, ייחתן בסוף, כי כולם מבינים שאין להם ברירה, ומהנקודה הזאת יצטרכו להתחיל לעבוד. כיוון שעכשיו המסע ומתן הקואליציוני ירד מהכותרות של התקשורת, זה מלמד שכנראה יש באמת התקדמות. כי בדרך כלל, מתי מתחילים לספר לעיתונות דברים? כשזה לא מתקדמים ויש משחק האשמות. כשאין משחק האשמות, סימן שיש איזושהי התקדמות. ככה אני מעריך. כן, אנחנו מכירים את זה טוב. אנחנו מכירים את זה טוב מהניסיון שהפנייה אל התקשורת היא בדרך כלל לספינים. תראה, יכול להיות שבסוף בידי שני המנהיגים, אצל שני המנהיגים נפלה הכרה שישראל לפני הכל, או שבני אדם לפני הכל. אם הם הצליחו להפנים את זה, ולא שהם לפני הכל, אז יהיה הרבה יותר פשוט. כן, זה המסר המרכזי שמי שנמצא בצמרת צריך להבין, שטובת הציבור זה מה שצריך להיות, וזה גם אומר שגם המצביעים צריכים לעקוב, האם באמת המנהיג עושה את מה שטוב לציבור ולא מה שטוב לו. תראה, האמת שכיוון שעבדתי עם מנהיגים, אני מכיר את זה, הם מתחילים לאט לאט להשתכנע שטובת הציבור זה שהם יהיו בשלטון, שזה הדבר הכי טוב לציבור. עכשיו, הם באמת מאמינים בזה, בין אם זה נכון ובין אם זה לא נכון, וזו חלק מהבעיה. הם צריכים לדעת להפריד את עצמם ולהגיד, תשמעו, יכול להיות שיש עוד מישהו שיודע לעשות לא פחות טוב ממני. כשאתה דיברת עם אנשים, ואתה דיברת עם פרס רבות, ואתם ניסיתם פעם לברר את הסוגיה הזאת, מתי באמת קורה התהליך הזה, שאני מתחיל להאמין שרק אני יודע לעשות את הדברים? הרי אני לא אמרתי מכיוון שאני המנהיג וחשבתי על עצמי. אמרתי את זה כי עבדתי עם כל מיני אנשים, הם משוכנעים מעבר לכל ספק, שמה שטוב למדינת ישראל זה שהם יהיו בשלטון והם יובילו, הם ינחו, הם יקבעו את המדיניות. הם ממש משוכנעים ומאמינים בזה. אחד מהפתרונות זה פשוט להגביל... זה אגו. אני לא חושב שזה אגו. אני חושב שבלי האמונה הזאת אתה לא יכול להיות מנהיג, אם אתה לא חושב שרק אתה טוב למדינת ישראל. אז זאת אומרת שאולי השיטה האמריקאית של הגבלת כהונה תעזור פה, כי אם אנשים לא מבינים את זה לבד, יכול להיות שצריך לשכנע אותם בדרך שהם יודעים שיש להם קדנציה קצובה, מקסימום 8 שנים. קדנציה קצובה היא דבר טוב בכל מקרה, כי חילופי שלטון זה הדבר הכי בריא שיש במדינה. אנשים שהם נשארים יותר מדי בשלטון מסתעבים, מוכרים צוללות, קונים צוללות, עושים כל מיני דברים מהסוג הזה, וזו חלק מהבעיה, כי אתה מתחיל להרגיש שהמדינה זה אתה, כפי שאמר לואי ה-14. מקווה שלא תהיה כן. במספר שלו. וזה מעניין שאתה אומר את זה, כי אתה אומר את זה מהתבוננות וגם מניסיון שלך עם אנשים, ובעצם זו תופעה שחוזרת היא לא אופיינית למנהיג אחד, אלא זה קורה משהו שאתה יושב על הכיסא, אתה מתחיל להשתכנע בעוצמתך ואפילו להסתחרר ממנה. תשמע, גם יש עוד תופעה שצריכה להיות. צריך אדם להבין שהקדנציה שלו קצובה. אם הוא יבין שהקדנציה קצובה, הוא יבין שאת הדברים הטובים הוא צריך להספיק 8 שנים. מה שהוא לא יספיק 8 שנים כבר יעשה מישהו אחר. וזה, אני חושב, חלק מהעניין הנכון. תשמע, האמריקאים מחליפים נשיא גם אם הוא מוצלח אחרי 8 שנים. החליפו את קלינטון, הם חשבו שקלינטון נשיא יוצא מן הכלל. והחליפו אותו, וקיבלו נשיא אחר את ברק אובמה, שהיה לו פחות טוב ממנו. עוד לפני זה ג'ורג' בוש, הם קצת נכוו ממנו, האמריקאים לדעתם. זה תהליך שאולי כדאי לנו ללמוד מדמוקרטיות ותיקות, ולאמץ את זה. אני מאוד בעד לקצוב קדנציות, אתה יכול להגיד ל-2, אתה יכול להגיד ל-3, אבל לא יותר מזה. כי בסוף מדינת ישראל היא מדינה מאוד מסובכת ומורכבת. עד שאתה לומד, מה לעשות יכולה לעבור קדנציה שלמה. אגב, זה קרה גם לאהוד ברק, גם לבנימין נתניהו בקדנציה הראשונה, שעד שהם למדו מה צריך לעשות, נגמרה להם הקדנציה והיפו אותם מהשלטון. וזה חומר למחשבה לכולנו, ואולי באמת, לכשתקום ממשלה, מוטב שבמקום כל מיני חוקים זרים ומוזרים, יחוקקו את חוק הגבלת הקדנציות לכולם.
אני מאוד בעד זה שחוקק חוק הגבלת קדנציות, גם לראשי ערים, גם לראשי מועצות מקומיות, גם לראשי מועצות אזוריות, כל אלה שנתקעים באותו מקום ל-20 ו-30 שנה, גם יש להם עדר סביבם שכל כך התרגל למנעמי השלטון. גם אם הם הכי צדיקים בעולם, יש סביבם בדרך כלל 50-100 איש, שכל כך התרגלו שהם בתוך העניין, שזה מאוד מסובך הופך להיות איתם. אתה יודע, אני הקשבתי לתגובות של השיחות שלנו, ואנשים חושבים שהמטרה שלנו היא לפגוע באחד או אחר, ואני מנסה להסביר שמה פתאום, חס ושלום, אנחנו מכבדים כל מנהיג באשר הוא, אבל באמת יש איזה תאריך שבו אתה אומר, זהו, אפילו שהוא היה הכי מוצלח, יש תאריך תפוגה, 8 שנים זה די ויותר. עובדה שבארצות הברית זה עובד טוב, אין סיבה שזה לא יעבוד אצלנו. באמת ארצות הברית המעצמה מספר אחת בעולם, ואני חושב ששם רואים שהפטנט הזה עובד טוב. אז את זה כן כדאי ללמוד מהם. תודה רבה לך, יורם. בברית המועצות היו מנהיגים שהחזיקו מעמד 20 שנה, וברית המועצות קרסה. נכון. זה גם קרה אצלנו, ושהקדנציות ארוכות מדי, ובאמת צריך למצוא את הדרך, איך, כמו שאומרים, לשחרר את החבל. ואפילו בן גוריון הגדול, הענק, המנהיג הכי גדול בדורנו, בדור הזה של העם היהודי, הוחלף אחרי 13 שנים כראש ממשלה, הגיע במקומו אשכול שלא היה פחות טוב ממנו. אז זה מלמד שאתה יכול להחליף ראש ממשלה, ולא קורה שום דבר. אנחנו מדינה חזקה, עם אנשים יוצאים מן הכלל, עם האנשים היוצאים מן הכלל במדינת ישראל, מ9 מיליון, תמיד אפשר למצוא אחד שידע להנהיג ויחליף את המנהיג הנוכחי. שום אסון לא יקרה. יורם דורי, תודה רבה לך. תודה רבה.